חז"ל אומרים, מדוע האבות והאימהות היו עקרים, אברהם ושרה, יצחק ורבקה, יעקב ורחל, היו עקרים. אומר המדרש, מכיוון שהקדוש ברוך הוא מתאווה לתפילתם של צדיקים. לכן, האבות היו עקרים, כי הקדוש ברוך הוא רוצה ושמח בתפילתם. לכאורה, יש פה שאלה. האם אברהם ושרה, יצחק ורבקה, יעקב ורחל, אם הם היו מולידים ילדים, הם לא היו מתפללים? הרי זה האבות הקדושים שכל החיים שלהם זה היה דבקות גדולה מאוד מאוד בקדוש ברוך הוא, שהם נקראים מרכבה לשכינה, הם ממשיכים את אור השם בעולם. האם הם לא היו מתפללים אם הם לא היו עקרים? בשביל מה הקדוש ברוך הוא עשה אותם עקרים? הרי אברהם ושרה היו מתפללים גם אם הם היו מולידים בגיל צעיר, ואותו דבר יצחק ורבקה ויעקב ורחל. אומרים המפרשים יסוד מאוד גדול. בוודאי שהאבות והאימהות היו כל ימי חייהם רק בתפילה ובדבקות בקדוש ברוך הוא. אבל תפילה שבאה ממצוקה לא דומה לתפילה שבאה מתוך הרחבה. ברגע שהם היו עקרים, היה להם מצוקה מזה, היה להם צער. תפילה שבאה ממצוקה ומצער, הקדוש ברוך הוא, זה מה שכתוב, מתאווה לתפילתם של צדיקים. הוא מתאווה לתפילה שבאה מתוך מצוקה וצער. עכשיו אנחנו מקווים שאנחנו נמצאים ערב הגאולה, בהכנה, בוודאי שאנחנו בדור של העקבת הדמשיכה, הדור של הגאולה. כל הפעולה של כל הפעולה של הגאולה שאנחנו יכולים לפעול, זה רק על ידי תפילה וצעקה. לכן עוברים כל כך הרבה ניסיונות, קשיים, והסתרת פנים וצמצומים על כל אחד ואחד מאיתנו. מדוע? כי הקדוש ברוך הוא מתאווה לתפילות שבאות מתוך המצוקה. אנחנו לא יכולים לפעול שום פעולה בגאולה אלא לידי תפילה וצעקה. לכן אנחנו עוברים עכשיו את כל מה שאנחנו עוברים, כל משבריך וגליך עליי עברו, כל יהודי יכול להגיד את זה, בגלל שהקדוש ברוך הוא מתאווה לתפילות האלה שבאות מתוך צער ומצוקה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.